נשתמש שוב פעם במחולל שלנו על מנת ליצור שאילתה. אנחנו רוצים בדוגמה שלנו כרגע להציג את כל המוצרים מתוך טבלת products, אבל אנחנו גם רוצים להציג את הקטגוריה שלהם מתוך טבלת categories, גם אותה אנחנו שולפים. ועבור כל המוצרים אנחנו רוצים להציג את השם שלהם ואת המחיר שלהם ומהי הקטגוריה שלהם, כאשר אנחנו עושים join כפי שראינו בשיעורים קודמים בין שתי הטבלאות. בואו נוסיף גם ב-WareClose, אני לא רוצה לראות את כל המוצרים, אלא רק את אלו שה-Unit Price שלהם גדול, 50. אני מציין זאת בתוך הפילטר, ומיד המחולל מוסיף לי את זה לתוך ה-WareClose. יש לפנינו כאן שאילתה, כל שאנחנו צריכים לעשות זה לחזור לאדיטור, השאילתה כבר מודבקת ונמצאת אצלנו באדיטור שלפנינו, ועל בסיס השאילתה הזאת אני רוצה ליצור כאן view לצורך הדוגמה הבאה. Create view prod more 50 as. בדוגמה כאן אנחנו בעצם לקחנו את הselect ויצרנו ממנו view F5 completed successfully, לקבל אינדיקציה שהכל עבר בשלום. והשאלה מכאן נשאלת לענייננו, לנושא שלפנינו, האם כאן אני יכול לבצע פעולות DML, פעולות של מניפולציה בבסיס הנתונים. בואו ננסה לבצע את update set unit price שווה ל-90. שימו לב שאת ה-view הזה לא יצרתי עם check option, וממילא אני פטור מהחשש שמה אני משנה כאן משהו שהוא נמצא ב-WareClose. ואף על פי כן, כשאני משנה כאן עמודה בתוך view אשר נוצר ממספר הטבלאות, שימו לב, אני מקבל כאן שה-unit price שלי הוא משתנה. מה יקרה בשעה שאני ארצה לשנות גם את ה-unit price, לשנות אותו ל-90? ולצד זה, את unit price שקיבלתי עם products, אני רוצה גם לשנות את הקטגוריה, category name, שהשם שלה בview שלנו הוא category name. אנחנו רוצים לשנות לטסט 1. האם השינוי הזה יתבצע? שימו לב שאני על ידי view 1 יוצר שינוי בטבלת products בעמודה unit price, ויוצר שינוי בטבלת categories עבור עמודה category name. אנחנו מסמנים ב-F5 את השאילתה ומקבלים את ההודעת שגיאה שלא ניתן ב-view לבצע מניפולציה, שינוי של נתונים אשר ההשתקפות שלהם תהיה במספר טבלאות. למור מעטה נמצאנו למדים שאילתה כזאת המבצעת עדכון על view השוכן לו על שתי טבלאות, יש לחלק אותה לשניים. יש לבצע update 1 שהוא עבור כל העמודות בטבלת products, גם כאן אני יכול